עצרתם לי את המופע באמצע. חמלדיו, חמלדיו. אם חם לך, אז למה אתה רוקד? מה אתה? הברשקה בא לבקר. זה בדיוק מה ששאלתי. מי? הוא עבר טראומה. לא פלא, הוא נראה כמו שהוא קצת עצוב או משהו. לא יכולתי להגיד שהוא נראה כאילו, אני לא יודע מה, איזה פיל עשה עליו אפצ'י או לא יודע מה. לא, באמת, הוא פשוט נראה. ואז היא אמרה, אתה לא מבין, הוא ראה פעם בסיביר, דוב סיבירי ענק 3.5 מטר. וואו, זה לא נעים. בסופר. זה גם לא נעים. כן, איזו הפתעה. טרררום. היא זזה והיא הצביעה אחורה ואני, מה הפתעה בלה? ואז ראיתי את הברשקה. ממש עמומה, אני חייבת לנסוע לחוץ לארץ עוד הלילה. אמרתי לה, מצוין, תהנו, אתה נשאר עם הברשקה. אז אמרתי, אוקיי, מה קרה לך עכשיו? חוטני! הלכנו למכולת, הברשקה אחריי, תופס לי את הג'ינס, אמרתי לו, תעשה לי טובה! תפסיק לתפוס לי את הג'ינס, תלך לבד. כן. הולך אחריי הקופיפון הזה, הגענו למעבר החצייה, אני עומד לחצות, פתאום שליחתה של רכב שעבר, העיף עליי את כל השלולית, אז ראיתי אותו על הגדר החיה. הברשקה, אתה בסדר? הוא הסתובב אליי, צונאמי! איך שראיתי את יעלי, ואז הברשקה, זהו, אני מאוהב, זה קורה כל כך מעט בחיים, ושזה קורה, הסתכלתי על הברשקה, אמרתי לו, הברשקה, אני מאוהב! הברשקה הסתכל עליי, גם אני! הברשקה, במי אתה מאוהב? בך.